זה הסטודיו כביכול החדש. פה הקיר מאחורי זה, זה הקיר של הסטודיו הגדול שאחורה שיש לו. אני פשוט חיברתי אותו עם הבית עצמו ויצרתי את הפינה הזאת. אחרי מותה של אמא, אחרי השבעה באתי לפה לבד, להסתגר פה יומיים וסידרתי את התמונות פה לבפנים, אני אראה לכם, סידרתי את התמונות ועם זה שסידרתי, גמרתי, התעייפתי, הלכתי לישון, התעוררתי ב-4 בבוקר, קמתי להמשיך לסדר את התמונות. פה היה בלגן, ממש כמו מחסן תמונות, פה ובפנים. ואני אראה לכם אחר כך. איך שאני בא את התמונה להזיז הראשונה, הייתה התמונה של אמא. אני אראה לכם עוד בפנים, אני בכוונה הוצאתי אותה. עכשיו, תשימו לב, פה יש לי תמונה ישנה, שנת 2002. לקחתי תמונה של אמא, הנה פה אמא, למעלה פה, צילום. אתם רואים פה את האמא? הדבקתי אותה, ופה אני מצולם, היה אצלנו צלם בעמידר, והיה לי כלב, שיום אחד מישהו העלה לי את הרעיון על הכלב הזה, כדי שיהיה שומר על הגינה, תחתוך לו את האוזניים, תשים אותם בתוך לבן ותן לו לאכול, והוא יהיה חזק. אני באתי לחתוך לו את האוזניים והוא מסכן, צעק וברח, בסוף הוא ברח וברח עם ה... לא חתכתי אותם לגמרי, אז ככה נשאר אותם. זה הכלב פה. פה אני עומד ככה עם הכלב, אני לוקח את הכלב ואני הולך ככה. להצטלם.